מה הכי ישראלי? הכי ישראלי זה לזעוק שנתקלים בעוול ולדרוש את תיקונו. הכי ישראלי זה תחושה של בית, ובית לא הורסים לאף אחד. הכי ישראלי זה הים, כי הוא של כולנו ולא של בעלי הון. הכי ישראלי זה להבין שאין אנשים עם מוגבלות, יש חברה שמגבילה אותם. צריך להציץ ככה מרחוק ולנחש מה יש במקרר. אני לא יכולה להיכנס לפנות שלך. יש מדרגה? הכי ישראלי זה לסייע לכל מי שרעב. זה הדבר הכי מוסרי לעשות. הכי ישראלי זה להפנים את לקחי השואה ולהבין שמי שמבקש מקלט הוא פליט ולא עבריין. הכי ישראלי זה להיות סולידרי עם עובדות ועובדי הקבלן ולהיאבק למען העסקה ישירה. הכי ישראלי זה להיאבק ללא קשרות נגד הכיבוש והעוול המתמשך כלפי העם הפלסטיני. לשים קץ לאפליה, לדיכוי, לכיבוש ולמצור על עזה. חופש לעם הפלסטיני. הכי ישראלי זה להכיר בכך שלהתגייס או לסרב להתגייס לצה"ל זה מעשה פוליטי. זה להיאבק נגד קשרי הון שלטון עיתון ולתמוך בפריחתה של תקשורת עצמאית. זה לא לעצום עיניים ולהבין מאיכן מגיע לנו האוכל הצלחת. הכי ישראלי זה לדרוש שכר שווה לנשים ולגברים, וגם לייצוג שווה במשרות ציבוריות. זה לפרק את חומת ההפרדה ולהבין שהמרחב הזה משותף לכולנו, בלי חומות בינינו. זה להיאבק למען חינוך משותף ליהודים ולערבים. בנג'יב אישי אלי אנג'ד יחוט אלוגתן, יחוטפתן, יחוט אחמד ומושף נפס אלמיזן. הכי ישראלי זה לדרוש את סיום הסגר על עזה. תראו איך הם חיים שם. יש כהרה בעטעת, איש פותי עמלו? נגמר מחנית ולמטור. רופש עננה מטור, איש נעמל? הכי ישראלי זה לפעול למען האקלים והסביבה. הכי ישראלי זה לאפשר לכל אחד ואחת להתפלל איך ואיכן שבא לה. זה להבין שנשק מיועד להגנה. ולא כדי למכור אותו לשליטים מפוקפקים. זה לא רק לצעוד במצעד הגאווה, אלא לפעול למען חברות וחברי הקהילה. הכי ישראלי זה תחושת האחריות שיש לי לאפשר לכל מי שנמצא פה להיות חופשי ושווה זכויות. שאני לא אנוח עד שנוכל לחיות כאן כולנו יחד, באחווה ובשוויון. זו החובה שלי, וזה הכי ישראלי.